רק שוקו חם וזה יסדר לי את היום. איזה שנתי פה. מה, את רצינית? זה בטח השיעור פלדנקרייז הראשון שלך. שמחי עליי, זה ממש לא מה שכולם חושבים. ילדים, זה השיעור הראשון השנה. אני אסביר לכם מה זה פלדנקרייז. פלדנקרייז הסביר שהשיטה היא קודם כל לשכב על מזרונים, להקשיב למוזיקה מרגיעה. טרק 3! ולא לישון. תתפרסו במזרנים שלכם, הניחו ראשכם על הקר, הרגישו את עמוד השדרה המונח באיטיות ורוך. נסו לדמיין את המרחק בין האוזניים לכפות הרגליים. שימו את הטחול שלכם, יש לו סודות מארץ מופלאה. ועכשיו! הרימו את רגל ימין, יופי. עכשיו הרימו את יד ימין, לא, יד שמאל, סליחה, פעם ראשונה שאני קוראת. עכשיו לפפו את יד ימין ברגל, מצוין. איזה יופי. כולם תסתכלו על עדן! סליחה, אני ממש מצטערת, לא התכוונתי. סליחה. עכשיו נוחו. הגוף שלכם מתאמץ, המעיים קיבלו הלם, הלבלב בבלגן, חלל האגן איבד את עצמו, אבל אל דאגה, על מנת לאזן את הכל צריך לנוח. ועכשיו חממו את אוזן שמאל בטמפרטורה של 180, לא 200 מעלות, מצוין, והניחו אותה לצד המותן השמאלית. איזה מותן? השמאלית או הימנית? שימו לב, מיכאל אפילו לא חימם את אוזן שמאל. תראו איך עופרי עושה את זה, יופי. פלדנקרייז, יפה מאוד, את טובה, אתה קצת פחות. אני רק באתי לקחת 2 מזרונים, אולי 3, מי יודע. כמה פעמים אמרתי לא להפריע. בסדר עירית, אני מאוד מצטער, רק באתי לקחת מזרון כדי לחסות את האסדו שלי שלא יתקרר. טוב. ביי עירית. אף אחד לא מבין שצריך ריכוז ושקט לילדים האלה. נמאס לי כבר שהוא י"בניקים עושים לי חורים ברצפה ומאבדים לי שמלות פייטים.